מכירים את התחושה הזאת שאתם עושים משהו לפני כולם? משהו שאף אחד עדיין לא עשה לפניכם. אז היום אני עומד לעשות בדיוק את זה. אז טוליפ אנטרטיימנט, שאותם כבר הכרנו אי שם ביולי 2023 כשהם הזמינו אותי להשקה של ברבי, קראו לי עוד פעם לבוא ולראות את הסרט פיוריוסה, סאגת מקס הזוהם. ואני נורא מתרגש לראות את הסרט הזה, ולכן אני לקחתי את חברי הטוב אדיר טבעי, וביחד נסענו אל המדבר שנקרא ראשון לציון בשביל לראות את פיוריוסה. אז בואו נצא לדרך. אדיר, אנחנו נכנסים עכשיו לסרט, יש לך ציפיות? משהו מוכן? ראית טריילרים? משהו? זה יהיה סרט מטורף, אוקיי? ליאור, אני לא צפיתי באף טריילר. אין לי מושג למה לצפות, אני בא בלי ציפיות בכלל. אפס ציפיות, אפס ידע מקדים, ויהיה מעניין. אין לי כלום. אוקיי, אני מצפה לסרט, בואו ניכנס. אוקיי, אז הגענו פה עכשיו להשקה של הסרט, יש פה אדיר טבעי שהגיע, ואנחנו עומדים עכשיו להיכנס לסרט, לראות מה יש בפנים, עומד להיות מטורף, עומד להיות משוגע, אז בואו נלך פנימה. נכון. אז לפני שנכנסנו לאולם, כמובן שהיינו חייבים להצטלם במקום האיקוני ביותר, ליד הכרזה של הסרט. ואז נכנסנו לסרט, וצפינו בו. אדיר, לאן אתה הולך? מה חשבת על הסרט? אני איבדתי את האוטו, אני לא יודע מה עבודה. איך איבדת את הרכב? אוקיי, מצאנו את הרכב. טוב, רגע, אדיר, מה חשבת על הסרט? וואלה, לא היה לי שום מושג מה קרה שם בחצי מהסרט, אבל בחצי השני אני נורא נהניתי. שמח לשמוע. אני חושב שאם אני אדע יותר על סרט, אז אולי הייתי יכול או ליהנות יותר, או לדעת יותר מה אני צופה. מה אתה חשבת, ליאור? היה סרט נחמד, רגע, חכה, תספר להם בביקורת. נכון, נתראה בביקורת. אוקיי, אז אני חזרתי הביתה ועכשיו זמן לתת ביקורת לסרט. אז אני רוצה להתחיל מלדבר על העלילה. העלילה מתחילה בזה שפיוריוסה מטיילת בשדה, קוטפת תפוחים להנאתה, שלפתע מגיע בחור רשע וחוטף אותה אל דמנטוס. הוא מגיע אל הבית שלו ביחד עם פיוריוסה ומתחיל לריב עם הערסים השכונתיים שתמיד מציקים לו. הוא אומר להם שהוא רוצה לראות את דמנטוס והוא מדבר אך ורק עם דמנטוס, והם אומרים לו, אסור לך דמנטוס, אני אעשה לך עונש. והבחור עונה להם בחזרה, אז הערסים עושים לו עונש. הם נותנים לו מכות, קושרים אותו, ואז בסופו של דבר גם הורגים אותו. ובינתיים הערסים מביאים את פיוריוסה לדמנטוס, הוא מתלהב, לוקח אותה כבת, ואז אמא של פיוריוסה מגיעה, מצילה את פיוריוסה, שתיהן בורחות משם, אבל נתפסות שוב. דמנטוס רוצח את אמא של פיוריוסה אל מול עיניה, מחזיר את פיוריוסה הקטנה לשבי, ושוב פעם מגדל אותה כבת. כמה זמן לאחר מכן דמנטוס מגיע אל הסיטדל, שם הוא מבצע עסקה ומוכר את פיוריוסה, ומשם מתחיל מסע נקמה של פיוריוסה בדמנטוס על זה שרצח את אמא שלה. מכאן אני רוצה לעבור אל הדמויות. בסרט הזה יש לנו שתי דמויות ראשיות. יש לנו את דמנטוס ואת פיוריוסה. דמנטוס הוא דמות רעה שאוהבת להשתעשע עם הקורבנות שלה, הוא רוצח מלא אנשים שלא באים לו בטוב, הוא חוטף ילדים ואחר כך גם מוכר אותם, וכל זה תמורת כוח. ומהצד השני יש לנו את פיוריוסה, ילדה שדמנטוס הרג את אמא שלה מול העיניים שלה, ואז הוא גם גידל אותה כמו בת. מאז אותו רגע פיוריוסה נהייתה טראומטית. פיוריוסה לא הייתה מוכנה לדבר בכלל, והיא תמיד חלמה להשלים את הבקשה של אמא שלה, לחזור הביתה ולשתול את העץ שלה. אבל היא לא יכלה לעשות את זה בלי לקבל את הנקמה שלה על דמנטוס, שלקח ממנה את האדם החשוב לה ביותר. אחרי שדיברנו על הדמויות, אני רוצה לדבר על המשחק בסרט. המשחק בסרט היה מצוין, ואני באמת חייב לציין אותו לשבח, כי המשחק היה מעולה. קריס המסוורף ששיחק את דמנטוס, שיחק את הדמות של דמנטוס בצורה מצוינת. הוא ידע איך להראות את הרשע של הדמות, וגם להראות את השעשועים שלה. הוא פשוט ידע להראות את כל הצדדים של הדמות הזאת בצורה מרשימה. אבל אני רוצה להתמקד דווקא במשחק של אניה טיילור ג'וי, ששיחקה את פיוריוסה. רוב הסרט היא בכלל לא דיברה, וכל זה בגלל הטראומות של הדמות שהיא משחקת. היו לה שורה שניים פה ושם, אבל את רוב הסרט ואת רוב הדמות היא הצליחה להעביר בעזרת הבעות פנים ושפת הגוף שלה. וככה אנחנו הצלחנו להבין באמת את הרגשות של פיוריוסה ואת מה שהיא מתכוונת אליו. אין ספק שהמלהקים פה עשו עבודה מעולה ובחרו קאסט מצוין לסרט. בכללי הסרט היה טוב, אבל היו כמה דברים שהורידו והרימו לי בסרט הזה. נתחיל מהאפקטים שברובם הם היו טובים, אבל היו מספר אפקטים שבהם היו דברים שהפריעו לי, כמו לדוגמה סצנות שבהם המסך הירוק לא היה טוב מספיק, והיה אפשר ממש לשים לב שמדובר באפקט ולא כאילו הם ממש נמצאים שם במדבר. נעבור לאקשן, שהוא היה דווקא דבר שהרים לי בסרט הזה. היו סצנות אקשן מעולות עם מלא פיצוצים, אופנועים, רובים. היו סצנות אקשן מעולות, מלא פיצוצים, רכבים, אופנועים, נשקים ומה לא, דבר שכל חובב סרטי אקשן היה אוהב. ואני רוצה לסיים דווקא עם לדבר על האורך והמהירות של הסרט.
הסרט. מצד אחד הסרט הרגיש לי שהוא רץ מהר מדי, והוא לא באמת נותן העמקה לחלק מהסצנות בו. אבל מצד שני, הסרט גם הרגיש לי שהוא ארוך מדי. מדובר בסרט של 2.5 שהיו לי מאוד מורגשות. אני אקח למשל להשוואה סרט ארוך יותר כמו Avengers Endgame, שהוא דווקא הרגיש לי מאוד קצר, לעומת האורך הגדול שלו. ובסרט הזה דווקא 2.5 האלה מאוד הורגשו לי, והסרט באמת הרגיש לי ארוך מאוד. לסיכום, הסרט הוא סרט טוב. כן, יש לו את הדברים שלו שמורידים לו, אבל זה לגמרי סרט שהייתי ממליץ עליו אם אתם אוהבים את מקס הזוהם, או בין אם אתם לא אוהבים את מקס הזוהם. ממליץ לכם ללכת לקולנוע לראות את הסרט הזה. הסרט נמצא בכל בתי הקולנוע החל מהיום. הציון שאני אתן לסרט הזה הוא 3.5 מתוך 5. שוב פעם, אני רוצה להודות מאוד לטוליפ שבאמת הזמינו אותי עוד פעם להשקה הזאת ונתנו לי לראות את הסרט הזה לפני כולם בשביל שאני אוכל לספר לכם עליו. עוד דבר שאני רציתי לספר לכם עליו ואני מאוד מתרגש ממנו. אני גאה להכריז לכם על הפרויקט הגדול שעבדתי עליו בזמן האחרון עם שני חברים טובים שלי, שאחד מהם כבר ראיתם בסרטון הזה. אני ביחד עם אדיר TV סתיו SGIL פתחנו עמוד אינסטגרם חדש. בעמוד הזה אנחנו עומדים לעדכן על כל החדשות ועל כל הדברים הכי מגניבים שיש בעולם הקולנוע. לעמוד קוראים Cinemoovies והוא כבר עכשיו פתוח ואתם יכולים כבר עכשיו לרדת לתיאור ולשים לנו שם עוקב. אוהב אתכם מאוד, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!